אנחנו נאמר ערב טוב לטל רשף שלנו, יועץ ומרצה לעסקים של ישראל בשווקים מתעוררים. טל, שלום. שלום רב. אז אנחנו שומעים רוסיה וערב הסעודית, ובעצם שתי המדינות האלה, יש להם משקעים לא מעטים מחוץ למגרש. כן, יש להם משקעים קודם כל ברמה הכלכלית, ברמה המדינית. הם שתי מפיקות נפט ענקיות, מהגדולות ביותר בעולם. ערב סעודית יותר מאשר רוסיה, ושתיהם מצאו את עצמם לא פעם מלחמות על המחיר של הנפט. כל פעם שערב סעודית מגבירה את השאיבה, המחירים של הנפט יורדים. מי שנכנסת להתמוטטות כלכלית זה רוסיה, שגם ככה מסובכת עם עיצומים בגלל הפלישה לאוקראינה. וחוץ מזה, גם יש להם אינטרסים סותרים במזרח התיכון. רוסיה נמצאת לצידו של בשאר אל-אסד. סעודיה, יחד עם ארצות הברית, תמכה במורדים באסד. מי שמחפש את הזווית הכלכלית והמדינית, יש המון מה לפלג ביניהם. ויש גם מן הסתם את האסלאמופוביה הרוסית, שהיא קצת מושתקת, אבל היא קיימת. היא מאוד מאוד קיימת, ובואו לא נשכח שהחבר'ה שהכי נלהבים ללכת להצטדיונים לראות את המשחק הזה, זה החוליגנים הרוסים, צריך לקרוא לזה בשמו. האוהדים שלהם ידועים כאוהדים מאוד אלימים, שאפילו מחפשים תירוצים של יוצאי אלימות. ולחבר'ה הללו, אני לא בטוח שמחיר הנפט והאינטרסים בסוריה הם מאוד מאוד ברורים. מה שכן ברור להם זה שיש פה זרים, יש יריבים, ויש יותר מזה, הם מוסלמים. יש איזושהי שנאה מאוד מאוד עמוקה. ואמרת מוסלמים, אמרת צ'צ'נים שיש להם מחלוקת. את ארוכה עם הרוסים מן הסתם. והצ'צ'נים והסעודים אין להם שום דבר במשותף, והחללים הרוסים שנפלו באפגניסטן או מדאש לא קשורים לסעודיה, והם אפילו אויבים של סעודיה. את החוליגן הרוסי זה לא ממש מעניין. יש פה אמוציות, יש פה יצרים, הרבה דברים יכולים לקרות. מי, אני עכשיו אשאל אותך בשפת הכדורגל, מי שונא יותר את מי? תראה, הסעודים לא נראה לי שהם כל כך שונאים את הרוסים, ובכלל האוהדים שלהם ידועים כאוהדים מאוד מתונים, חבר'ה שלא משתכרים, הם מוסלמים, הם לא שותים אלכוהול ברובם, הם גם אין להם היסטוריה של התפרעויות. הרוסים, אתה יודע מה, בכנות, מעבר לזה שיש פה את התירוץ בשביל לשנוא אותם, ראינו לפני כמה שנים במרסיי איך הם התנפלו על אוהדים אנגלים, שאפילו לא היה להם משחק מולם, כלומר, מבחינתם כל תירוץ טוב, האלימות יכולה להתפרץ מהצד הרוסי. מה שנקרא, אללה ירחמו על הסעודים, מחר ינצחו, באמת, שאללה יעזור להם. טל רשף, תודה רבה לך, אתה עוד תשוב אלינו במהלך המונדיאל הזה עם הרבה מאוד עזרה. בשמחה.